טוב, צהריים טובים וברוכים הבאים למפגש המקוון לקראת הרישום לבידינג שאומנם התחיל כבר בשעה 11 וברוכים הבאים לשנה א' תשפ"ד. שמי ורדה בוטביניק, אני סגנית ראשת מינהל ענייני תלמידים והוראה. איתי בפאנל נמצאים פרופסור אריה ירדאור, סגן דיקן להוראה ותלמידים של הפקולטה, ספיר קובלר, יועצת הפקולטה, אור מימון ועמית שורף, תלמידי הפקולטה, עמית בוגרת מדעים דיגיטליים להייטק, אור סטודנט שנה ד' בתעשייה וניהול, וקרין מילר, רכזת השיווק שלנו. המפגש היום יהיה מפגש די קצר וממוקד בידינג, כי כנס שנה א' פרונטלי התקיים בעשירי לעשירי, החל מהשעה 9, אתם תקבלו על זה הודעות, אני מניחה שלקראת תחילת שבוע הבא נתחיל להוציא הודעות. השנה פעם ראשונה האוניברסיטה עושה 3 ימי אוריינטציה, כשהפתיחה של ימי האוריינטציה זה כנס שנה א', שתפגשו בו את סגל הפקולטה, את הסגל המנהלי, מזכירות הסטודנטים שלכם, ראשי היחידות, ראשי בתי הספר, המחלקות, הדיקן, וסגל ההוראה שלכם, שזה סגל בית הספר. אני מזמינה את אריה לשאת דברים. לשאת דברים. לשאת דברים. אני אסרדה. שלום לכולם, שמי אריה ירדאור, אני סגן הדקן להוראה ולתלמידים. אני שוב לא רוצה לגזול את הזמן, כמו שוורדה אמרה, האירוע הזה הוא ממוקד בידינג, אז רק כמה מילות ברכה, ברוכים הבאים לפקולטה להנדסה באוניברסיטת תל אביב. אוקיי, הפקולטה נוסדה ב-1971, זה כבר קיימת למעלה מ-50 שנה, לא אני ולא אף אחד אחר פה בסביבה, לא היה כאן כשהיא קמה, ובכל זאת שתדעו את הרקע שלה. יש כאן 5 יחידות אקדמיות, בית ספר להנדסת חשמל, בית ספר להנדסה מכנית, מחלקה להנדסת תעשייה, מחלקה להנדסה ביו-רפואית ומחלקה להנדסת חומרים, וגם תוכנית למדעים דיגיטליים להייטק. כל אחד מכם יודע בוודאי לאן הוא נרשם ולאן הוא מגיע, אבל זאת ההזדמנות שלכם להיות, לפתח מודעות לזה שיש פקולטה שלמה מסביבכם, שעוסקת במגוון עצום של תחומים, שלפחות בלימודי התואר הראשון שלכם לא תספיקו לגעת בהם, אבל תדעו שהם קיימים ממלכם ומשמאלכם. אתם מצטרפים כאן למשפחה מאוד גדולה של מעל 3,500 תלמידים לתואר ראשון, כולל אתכם. יש לנו בערך 1,300 תלמידים לתארים מתקדמים, אנחנו מפעילים פה מערכת מאוד גדולה של ניהול כל העסק הזה, ניהול הלימודים, המבחנים וכל מה שכרוך בזה, ועכשיו הבידינג, ואנחנו ניפגש, כמו שוורדה אמרה, בעיקר בימי האוריינטציה שהם לפני השבוע הראשון של הלימודים, וכרגע אני רק אאחל לכם הצלחה בבידינג, תרשמו תהיו מודעים לזה שהרישום שלכם גם רצוי שילווה בנכונות לבוא וללמוד כמו שצריך, זאת אומרת, לא רק להירשם, המטרה היא גם ללמוד, הרישום הוא כלי עזר ללימודים. אז אני קצר רוח לראות אתכם פה כבר במסדרונות, זה יקרה עוד חודש וקצת, אבל בינתיים קבלו את כל מה שאתם צריכים בשביל הבידינג, וברוכים הבאים לפקולטה להנדסה. להתראות. תודה אריה. לאור שאלות שכבר מתחילות, המפגש מוקלט, הוא יעלה בערוץ היוטיוב של הפקולטה, ואם מישהו רוצה לשאול שאלות, הוא יכול לפנות דרך ה-Q&A שיש לכם למטה, אנחנו נשתדל להשיב כמה שיותר מהר. לפקולטה יש יועצות חינוכיות, יש לנו שתי יועצות, ספיר היא היועצת הבכירה שלנו, אז היא תספר לכם בכמה מילים מה זה אומר תפקיד היועצת, ואני מדגישה שוב, חשוב, תקשיבו למה שהיא אומרת, חשוב לשמוע, ואתם תחזרו לפגוש אותה שוב במפגש הפרונטלי שיהיה בכנס שנה א', ספיר. טוב, שלום לכולם. אני ספיר קובלר, אני הפסיכולוגית של הפקולטה. אני אספר לכם בעצם מה זה השירות הזה בקצרה, וכמו שוורדה אמרה, אני אפגוש אתכם בצורה יותר מעמיקה בכנס שנה א', בעשירי לעשירי, אז שוב אני מדגישה שתגיעו, תהיו נוכחים,
זה מאוד מאוד משמעותי עבורכם, בטח להתחלה ולכניסה שלכם לאוניברסיטה. אז כמו שאמרתי, בפקולטה להנדסה יש שירותי ייעוץ שניתנים על ידי שתי יועצות, ניספיר ומאיס, יועצת נוספת שעובדת יחד איתי בפקולטה. זה בעצם חלק מפרויקט קסם, אתם תשמעו עליו עוד הרבה, קידום סטודנטים מעלה. ובעצם השירות שלו נועד ללוות אתכם, סטודנטים. אנחנו יודעים, וכולנו מבינים שאתם נמצאים לפני סטטוס חדש, התחלה חדשה בחייכם, כניסה לחיים האקדמיים. זה איזשהו שינוי מאוד מאוד משמעותי בחיים שלכם. אתם משנים סטטוס, אתם בעצם עכשיו צריכים להתמודד עם אתגרים חדשים, ככה שאולי אתם זוכרים אותם מימי התיכון, או חלקכם ממסגרות קודמות, אבל זה באמת דורש עכשיו כל מיני יכולות ניהוליות אחרות, וזה גם באמת דורש הרבה פעמים התלבטויות, שאלות, קשיים אישיים כאלה ואחרים, ובשביל זה אנחנו כאן ללוות אתכם, אנחנו היועצות. בעצם לשירותי הייעוץ כוללים מפגשים אישיים, אינטימיים, איתנו, יועצות, זה ללא עלות, זה באמת נועד בשבילכם. למשל, כדי ללוות אתכם בכל נושא, בכל שאלה, בכל תהייה שתעלה לכם, בין אם זה בעניינים האקדמיים, התלבטויות, בין אם זה איזשהם קשיים שיש לכם בתחום האישי, המשפחתי שלכם, עניינים כלכליים, התלבטויות שקשורות לשילוב של כל מיני זירות חיים יחד עם הלימודים האקדמיים, ובהמשך גם בנושאים שקשורים בהשתלבות שלכם בקריירה. אני כן רוצה להדגיש שתשמעו. אנחנו כאן בשביל זה, ואחד ה... בעצם השירות הזה של הייעוץ נועד כדי לתת לכם, להעניק לכם כלים ועזרה, להפנות אתכם ולחבר אתכם בין גורמים רלוונטיים באוניברסיטה, ובעצם זה שירות שהוא ניתן חינם, והמטרה שלו זה שתפנו, קודם כל לפנות. אם יש לכם ספק, עדיף לפנות. ואני כן רוצה להדגיש את זה שאתם יכולים לפנות אפילו כבר עכשיו, עוד לפני שהתחלתם בשנת הלימודים, כדי שנוכל לסייע לכם גם בכניסה, לשנת הלימודים האקדמית בצורה יותר טובה, נעימה, וככה עם כמה שיותר בהירות. אני אשלח לכם עכשיו בצ'אט את המייל של הייעוץ, אז כמו שאמרתי, אתם מוזמנים לכתוב לנו, לפנות במייל של הייעוץ, לכתוב את השם שלכם, מה אתם מתחילים ללמוד, באיזה עניין אתם פונים, ואנחנו ניצור איתכם קשר, אני ומאיס, דרך המייל של הייעוץ. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה, ואני גם מתחילה לפגוש אתכם בכן שנה. תודה ספיר, אני רגע אתייחס לשאלות שכבר מתחילות להגיע, לגבי כל השאלות לגבי הבידינג, אתם תכף תקבלו תשובות, אני מניחה שתקבלו את כל התשובות מעמית ואור, אז אם אחרי זה יהיו עוד שאלות אז תשאלו. המפגשים הפרונטליים, הכוונה לשלושת ימי האוריינטציה, הם יהיו בעשירי 11 ו-12 לאוקטובר, אנחנו נפתח אותם ב-10 לאוקטובר בשעה 9, זה יהיה באולם סמולרש, שוב אתם תקבלו על כך הודעות מסודרות, אני מניחה שנתחיל לשלוח אותם החל מיום ראשון, כשלושת ימי האוריינטציה, הם ימים שמנוהלים על ידי האוניברסיטה, יש המון פעילויות, הרצאות, מפגשים של כל יחידה ופקולטה בתוך הפקולטות, מפגשים בקמפוס, תוכנית מאוד מאוד מגוונת, שוב, אנחנו, הכל ישלח לכם מכל גורם אפשרי בקמפוס, אז אל תדאגו. לנו חשוב שתגיעו בעשירי לעשירי, לכנס שנה א', שוב, הוא מתחיל במפגש כללי של כל הפקולטה, ואחרי זה מתפזרים לחלוקה לפי יחידות הלימוד, לפי תוכניות הלימודים, שכל אחד יכיר גם באופן אישי את סגל הבית ספר, המחלקה שלו, שוב, מזכירות הסטודנטים, סגל ההוראה, ויהיה גם מפגש עם צועדים יחד, שהוא מפגש אישי לכל אחד עם הקבוצה שלו. אין חובה להגיע לכל שלושת ימי האוריינטציה. אנחנו נעבור עכשיו לדבר על הבידינג. הייעוץ, מי ששאל, מי שמוזמן לפגישה מקבל הודעה באיזה חדר נפגשים, המפגשים הם אישיים, אז זה אחת הסיבות גם שאנחנו לא מפרסמים את החדר. גם יש מפגשים בזום לפעמים, אבל ברגע ששולחים מייל למייל שספיר פרסמה, אז זה המייל של הייעוץ שלנו, זה גם נמצא באתר הפקולטה, אז מקבלים מענה מהר מאוד. נעבור עכשיו יותר לחלק של הבידינג, שזה כנראה מה שעכשיו מעניין אתכם. לפני שעמית ואור יתחילו להסביר, אנחנו נקריא לכם את הסרטון, שיכול להיות שכבר פתחתם אותו כי שלחנו אותו גם במכתב, אבל נקרין לכם אותו גם שוב.
שלום לכל הסטודנטיות והסטודנטים שמתחילים ללמוד השנה באוניברסיטת תל אביב. איזה כיף שבאתם. אני לילך, גם סטודנטית, והיום אעבור יחד איתכן ואיתכם את תהליך ההרשמה לקורסים. המכרז על הקורסים, או בשמו המוכר יותר, הבידינג. אז מה זה בכלל בידינג ואיך הוא עובד? לקראת ההרשמה לקורסים נקבל מכסת נקודות וירטואליות. אותה נצטרך לחלק בין הקורסים השונים על פי העדפה שלנו. זאת אומרת שככל שנשים יותר נקודות על קורס מסוים, ככה יגדלו סיכויי הצלחה שלנו להירשם אליו. בשונה משיטת כל הקודם זוכה, שאתה גורמת לנו להתעורר ב-5 בבוקר. ובינינו, מי רוצה להתעורר ב-5 בבוקר? שיטה זו מאפשרת לכולנו הזדמנות שווה להירשם לקורסים שאנחנו רוצים בשיטת מכירה פומבית. אין עדיפות למי שנרשם או נרשמת קודם, העיקר שנמלא את הבידינג בטווח השעות של המקצה. ורק שתדעו שבמהלך שעות המקצה אנחנו יכולים לערוך ולשנות את הבחירות שלנו. שמירה אחרונה היא זו שתוגש למכרז. עכשיו, לפני שניכנס לאתר, כמה נקודות חשובות. 1. מערכת הבידינג היא מערכת ממוחשבת ותיפתח רק אם שילמנו את שכר הלימוד. מה שנקרא, לא שילמת, לא נרשמת. לבידינג יש שני מקצים. בראשון כל הקורסים פתוחים לחלוטין, לעומת השני שנועד בעיקר להשלמות. אז מומלץ למלא את כל בקשות הקורסים במקצה הראשון. 3. הרשמה לתוכנית כלים שלובים ולקורסי אנגלית מתקיימת במקצים נפרדים. אז לא להיכנס לפאניקה אם אתם לא מוצאים את הקורסים במקצה הזה. 4. לפני שנתחיל לבזבז את הנקודות שלנו, חשוב לברר אם ההרשמה לקורסים בחוג שלנו מתבצעת באופן שנתי או סמסטריאלי, או בשפת השוקיסטים עם פעם אחת לכל השנה, או לפני תחילת כל סמסטר. 5. רצוי שנשתמש בכל הנקודות שלנו במהלך הבידינג, גם כדי להגדיל את הסיכוי שנקבל את מה שאנחנו רוצים, וגם כי היתרה לא נשמרת להרשמה הבאה, וחבל. זהו, אחרי הפתיח הקצרצר, הפשוט והבכלל לא עמוס, בואו נתחיל. הקורסים באוניברסיטה מתחלקים לשני סוגים, קורס חובה וקורס בחירה. קורס חובה, כשמו כן הוא, חובה, חייב לקחת אותו במסגרת לימודים לתואר. לעומת זאת, קורסי בחירה מעניקים לנו את החופש לבחור את הקורסים. רק אל תשכחו לבחור אותם ככה שלא יתנגשו עם קורסי החובה. רגע. איפה נמצא המידע על הקורסים שעלינו לבחור? טוב ששאלתם, באתר הידיון נוכל לראות לאילו קורסים עלינו להירשם ואיזה קורסים נוספים עומדים לרשותנו בהתבסס על מסלול הלימודים בו אנחנו לומדים השנה וכו'. שימו לב שבמהלך הלימודים תצטרכו לקחת שני קורסים בשפה האנגלית במסגרת תוכנית הלימודים כתנאי חובה לסיום התואר, לא בהכרח בשנה א'. רוצים לדעת מניין האנגלית שלי? מקורסי אנגלית באוניברסיטת תל אביב. כדי להקל על תהליך ההרשמה לקורסים, ניתן לעזר במערכת חיצונית בשם בידיט, אבל זה לא חובה. המערכת הזאת תאפשר לנו לבנות טיוטה של מערכת השעות באופן ויזואלי ונוח, וכל מה שצריך לעשות זה להכניס את מספר הקורס לתוך המערכת והוא יופיע. אז תעזבו אתכם מאקסלים וטבלאות בעיפרון. עברנו את זה. עכשיו שלמדנו על סוגי הקורסים והבנו פחות או יותר איך מערכת השעות שלנו תראה, אפשר להתחיל בבידינג. במערכת הבידינג נראה את מגוון הקורסים בתוכנית הלימודים של החוג שבו אנחנו לומדים ומידע נוסף. למשל, באיזה ימים ושעות מתקיים הקורס, מי המרצה וכמות השסים. מה זה שסים? שס, שעות סמסטריאליות, הן המשקל האקדמי של כל קורס. ובבקשה, שימו לב לכמות השסים שאתם ואתן לוקחים בכל סמסטר, כדי לא להמיס בקורסים מצד אחד וכדי שתסיימו את התואר בזמן מצד שני. ותאמינו לי, אתם לא רוצים למשוך את התואר. לצד כל קורס רשומה גם מכסת התלמידים המקסימלית שיכולים להירשם אליה. וזה חשוב לקחת בחשבון, בגלל שככל שיש יותר מקום בקורס, לנו יש יותר סיכוי לקבל אותו. אז אין טעם להשקיע יותר מדי נקודות על קורס של 100 מקומות. אבל רגע, איך אנחנו אמורים בכלל לדעת כמה שווה כל קורס? אם נסתכל בסטטיסטיקות הבידינג של שנים קודמות, נראה על כמה נקודות נסגר הקורס בעבר ונוכל לקבל החלטה מושכלת. אם הקורס נסגר על 10 נקודות והניקוד הגבוה ביותר ששמו עליו היה 50, ברוב המקרים מספיק לנו לשים קצת יותר מ-10 נקודות. היי, אל תיתנו לפומו להשתלט אליכם ולשים 50. אני רואה אתכם. אגב, במקרים מסוימים נוכל לבחור בין קבוצות שונות של אותו קורס. מומלץ לבחור את הקבוצה על פי הימים והשעות שנוחות לנו, ולקחת בחשבון גם את מועדי המבחנים או העבודות להגשה. כי הדבר האחרון שאנחנו רוצים זה מבחנים יום אחרי יום, או באותו יום, או באמצע חופשה. אז אחרי שהחלטנו על הקבוצה שהכי מתאימה לנו, ניתן ניקוד רק לה. איזה ניקוד נותנים לקורסי החובה? או, לרובם אין צורך לתת ניקוד, אלא לסמן אותם במסך הבחירות. ואיך יודעים את זה? הכל כתוב באותיות קטנות במסך הקורסים במערכת הבידינג. פשוט תקראו.
זכרו, הקורסים עם הניקוד הגבוה ביותר הם גם בעלי עדיפות הגבוהה ביותר. במידה ושמנו ניקוד על קורס מסוים ובכל זאת לא קיבלנו אותו, בסה. אבל לפחות הנקודות יעברו לקורס הבא לפי סדר העדפות או יחולקו באופן אוטומטי על ידי מערכת לפי סדר בחירת הקורס. ודבר אחרון שחשוב לציין, בחלק מיחידות הלימוד, ההרשמה מתבצעת במנות, ומנה היא בתכלס מערכת שעות שאותה קבע מראש יחידת הלימוד. במנה יש את כל הקורסים והתרגילים שעלינו לקחת. במידה ואנחנו צריכים לבחור קורסים נוספים מעבר לקורסים שבמנה, נעבור למסך בחירת קורסים כמו שראינו קודם. אבל לא לדאוג, גם למנות יש חלופות. אנחנו צריכים לבחון אותם ולדרג אותם מהאופציה המועדפת עלינו לאופציה שפחות. קחו בחשבון שלא ניתן לבטל מנות. ביטול מנה כרוך בביטול ההרשמה במלואה וביצוע רישום מחדש. ותעשו לעצמכם טובה ותתייעצו עם חברים או סטודנטים משנים קודמות ותאימו ציפיות. ולסיום, אל תשכחו ללחוץ על אישור. אחרת, סתם חפרתי לכם בדקות האחרונות. עכשיו, כל מה שאנחנו צריכים זה להמתין את תום ההרשמה לקורסים ובקרוב מאוד נקבל את המערכת שלנו. זהו חברים וחברות יקרים שלי, סיימנו! מתרגשת בשבילכם שאתם מתחילים ללמוד. זאת הולכת להיות תקופה מדהימה, מלאה בחוויות מטורפות. ואם אתם רואים אותי בקמפוס, אל תתביישו להגיד שלום. שיהיה בהצלחה. טוב, לפני שעמית ואור מתחילים, רק לאור השאלות, תכף תקבלו הסבר, רוב השאלות פה זה על הניקוד ועל העדפות ועל זה, אז תכף עמית ואור יסבירו. אור יתמקד שוב בחלק של הנדסה, שזה אכן רישום לפי מנות. עמית תסביר את הרישום של מדעים דיגיטליים להייטק, שזה לא במנות, אלא זה קורסים בודדים. טוב, אני אתערב מתישהו, כי מישהו שאל שאלה שכבר פרחה לי, כי רציתי לענות לכולם. לגבי התשלום, כאילו, מי שנכנס לבידינג, המקדמה, הכוונה גם למקדמה, אז לא צריכה להיות בעיה. אור, אני מעבירה אליך. אני אור, סטודנט שנה ד' בפקולטה. אני אסביר ממש בקצרה את האמת הסרטון מושלם בעיניי, הוא מסביר אותו נורא טוב, אני מבין לשמור אותו. אני רק אוסיף טיפה דברים קטנים. אני אגיד שזה מלחיץ, זה נורא מדהיק כזה, אבל בסך הכל זה מערכת נורא פשוטה. תכלס כל מה שזה עושה, זה אומר איך אני בוחר את הקורסים שלי, סוג של מחירה פומבית. אני מסתכל לבידינג, אני שם נקודות, מקבל מה שאני בוחר. מה זה אומר? אני מסתכל אצלנו בפקולטה, זה עובד בשיטה של מנות. בשונה ממה שאנחנו ראינו בסרטון, ראינו רק בסוף, ראינו איזושהי שיטה שהיא בונה מערכת שלמה. אני נכנס, אני אראה איזה כמה מערכות מוכנות מראש. אני מסתכל מה המערכות שהכי טובות לי. אני צריך להחליט איזה מנה הכי מדברת אליי. בדרך כלל מה שנבחר זה לפי זמנים. אני אסתכל איזה ימים הכי טובים לי, אם אני רוצה להתחיל מוקדם בבוקר או מאוחר ב... לא יודע. מאוחר בבוקר, בפועל יהיה לי מערכת כבר מוכנה מראש. אני אסתכל על כל המערכות האלה, אני אראה מה המערכת שהכי מדברת אליי. מה שאני עושה אחרי שראיתי את כל המערכות שטובות לי, אני מדרג אותן. אני קובע מה המערכת שהכי קריטית לי. אני מסתכל מה אני הכי רוצה, חשוב לציין גם שזה בין הסימסטרים, גם סימסטר א' וגם סימסטר ב'. ברגע שאני רואה מה הכי קריטי לי, אני מדרג אותן לפי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, לפי הסדר שחשוב לי לקבל. מה שאני אעשה, אני אשים נקודות לפי מה שחשוב לי, שוב, אם אני חושב שסימסטר א' נורא קריטי לי להתחיל מוקדם בבוקר, או סימסטר ב' קריטי לי, אני אחלק את הנקודות בין הסימסטרים, אני כבר אסביר בדיוק איך זה עובד, ואני גם אסביר, אני אענה אחר כך ב-Q&A על הכל. בגדול, אחרי שבחרתי מנה, אני הכי אמליץ להתייעץ קודם כל עם החונכים, כי הם כנראה יודעים הכי טוב, אתם גם תפגשו אותם בעשירי לעשירי, לדעתי אם כבר עצרו איתכם קשר. אני אסתכל לראה את הזמנים, אני אסתדר את המנות לפי הסדר, ועכשיו אני אחלק את הנקודות שלי בין החשיבות, בין סימסטר א' ובין סימסטר ב', אתם תתחילו עם 100 נקודות. אם חשוב לי מאוד בסימסטר א' להתחיל למשל בבוקר, אני אשקיע את רוב הנקודות שלי בסימסטר א', אם חשוב לי יותר סימסטר ב', אני אשקיע יותר בסימסטר ב', ולשים לב שמה שאני אקבל, ייעלמו הנקודות, אם אני לא מקבל הנקודות ירדו לדרגה הבאה. נראה לי קצת סרבלתי את זה. מה שקורה בפועל, אם קיבלתי את המנה שביקשתי, אני מסודר, אם לא קיבלתי אותה, הנקודות ירדו למנות הבאות. בתכלס, הכי חשוב לשים לב רק לזמנים, לשים לב למרצים ולסגל, את זה אתם יכולים גם לשאול את החונכים שלכם, והכי חשוב לשים לב שאין לנו בחירת מבחנים, אנחנו נבחר מערכת שלמה, עם שעות מוכנות, עם מערכת מוכנה, אין לי חשיבה יותר גדולה מהאם אני רוצה להתחיל בבוקר או בצהריים, אני לא יכול לקבוע לא מבחנים, ואני לא יכול לסדר את הקורסים בצורה שונה ממה שרשום במנות. בסוף כל התהליך הזה נורא חשוב לחוץ על לסיים, לשים כזה, לראות בירוק, וגם חשוב לצלם את זה כדי שיהיה לנו אחר כך למזכירות. לדעתי מעבר לזה הסרטון מסביר באמת את כל הדברים נורא נורא בבירור,
מה שבאמת מעניין זה איך אני מחלק את הנקודות, ולדעתי הדרך הכי טובה לעשות זה באמת להתייעץ עם החונכים, שיודעים הכי טוב, מכירים את המנות, מכירים את הסגל. ומעבר לזה, אני רק אגיד, להנדסת חשמל, יש בידינג סימסטריאלי. בשונה משאר ההנדסות שיש לנו בידינג לכל השנה, הנדסת חשמל יש להם רק סימסטר אחד. הם יכולים לדרג את כל המנות, לקחת את המנה הראשונה, לשים לה 100 נקודות, ומבחינתם זה יסתדר לפי הסדר, הם יקבלו כנראה את המנה שהם בוחרים. כל שאר ההנדסות, אני צריך לעשות איזשהו שיקול של בין סימסטר א' לב', הייתם ממליץ להתייעץ עם חברים או להתייעץ עם החונכים. זהו, עמית, בבקשה. טוב, אז באמת, גם הסרטון הסביר את זה ממש טוב, וגם אור, אני אנסה לתת ככה נקודות שאני חושבת שלא הזכירו, או שחשוב לשים עליהם דגש. אז קודם כל, הבידינג של מדעים להייטק הוא שנתי, זאת אומרת, צריך לבחור את הקורסים לפי התוכנית המומלצת. התוכנית המומלצת מופיעה באתר של מדעים להייטק, אז אפשר להסתכל שם. כל קורס יש לו מופע יחיד, זאת אומרת, אם את צריך לקחת קורס פייתון, אז יש מופע אחד של קורס פייתון באותה שנה, וצריך לקחת את הקורס הזה בזמן שהוא ניתן. המשחק, זאת אומרת, האפשרות בחירה היא בתרגולים. יכול להיות שיש קורס שיש לו יותר מתרגול אחד, אבל בתכלס צריך להגיע רק לתרגול אחד, ולכן צריך לבחור את השעה של התרגול שעדיפה לכם. מה שאני ממליצה באופן אישי, ולא בטוח שזה הטקטיקה היחידה, זה לבחור את שני התרגולים ולתת יותר נקודות לתרגול המועדף. ככה שגם אם אתם לא מקבלים אותו, אתם כן מקבלים את התרגול השני, שלא תישארו בידיים ריקות. לגבי הבידית, זה באמת כלי מדהים, והוא מאוד עוזר לראות את זה ויזואלית, ולוודא שהכל מסתדר, ושאתם לא מתנגשים בקורסים באותו חוג, או בחוגים אחרים, אבל חשוב לוודא שהבידית מעודכן. זאת אומרת, המקור מידע הכי הכי עדכני הוא האתר, באתר של הפקולטה, כתוב בדיוק מתי כל קורס ניתן, והבידית מתעדכן אחת לכמה זמן. אז חשוב לראות שהבידית באמת נותן את האופציות העדכניות והרלוונטיות. אז זהו, אז רק לוודא את זה מול האתר. מה עוד רציתי להגיד? מה שלא מסתדר בריצה הראשונה, יש אפשרות לתקן בריצה השנייה. שום דבר הוא לא גורלי, ולא צריך לדאוג אם לא מקבלים את מה שרוצים, וכמובן שגם אם אחרי הריצה השנייה לא קיבלתם את מה שאתם רוצים, או לא בדיוק את מה שאתם רוצים, יש גורם אנושי שאפשר לפנות אליו, כמובן באופן מסודר, אם יש טופס רישום שמגישים, או אני לא בדיוק יודעת, אבל אני בטוחה שמהמזכירות ישלחו מידע מפורט של איך אפשר לסדר או להתקן את מה שאתם רוצים. וגם בשבועיים הראשונים של הסמסטר יש אפשרות לעשות שינויים. ככה שראיתי שזאת הייתה שאלה שמישהו שאל, אז אני עונה עליה ככה על הדרך. דבר אחרון, מדעים להייטק זו תוכנית דו-חוגית. או חוג לאחר תואר, אבל לרוב לוקחים אותה במתכונת דו-חוגית. אז חשוב לראות שמדעים להייטק, אמנם הבידינג הוא שנתי, אבל לדוגמה אני שילבתי עם ניהול, וניהול זה סמסטריאלי. אז חשוב לראות שבבידית אתם מתכננים את זה באופן שנתי, לשני החוגים, אבל כאילו עכשיו, בריצה הזאת, אתם צריכים להירשם למדעים להייטק שנתי, ולחוג הנוסף שלכם סמסטריאלי. זהו, נראה לי. נתחיל לנסות לענות על השאלות שבעל פה ולא בכתב. קודם כל, הייתה שאלה, מישהו שאל על כלים שלובים. בפקולטה להנדסה אין יותר תוכנית כלים שלובים. יש תוכנית שנקראת שאר רוח, זה קורסים הומניים ממדעי הרוח. זה קורסים שמיועדים לצד המזרחי של האוניברסיטה, שזה הנדסה, מדעים מדויקים ומדעי החיים. ברוב התוכניות, הקורסים האלה משולבים כחלק מתוכנית הלימודים, ברוב התוכניות הן לא מופיעות בשנה א', ואנחנו ממש ממליצים לא להירשם בשנה א', ובמיוחד לא בסמסטר א'. הסבר על זה אנחנו נרחיב יותר בכנס של שנה א'. חשמל, כמו שאמרו לכם, הבידינג הוא רק בחשמל, הבידינג הוא לסמסטר א'.
זה שיש לשיעורים יש יותר מתרגיל אחד ברוב המגמות, זה נכון. המנות מחולקות ככה שברגע שאתם מקבלים מנה, אתם מקבלים שיעור ותרגיל. לא צריך ללמוד שני תרגולים, זה יכול להיות שיעור עם תרגול אחד, שניים, שלושה ולפעמים גם ארבעה. אור, אתה רואה עוד משהו? עמית? לא, אני יכול רק לחזור על זה. הבידינג מתבצע חוץ מלחשמל, הבידינג מתבצע לשני הסמסטרים ביחד, צריך לדרג את כל המנות בעצם, משני הסמסטרים, וזה קצת משחק מורכב כזה של מה יותר כדאי, מה פחות כדאי. קשה להגיד, זה תלוי בהעדפות אישיות. מבחינת השיעור והתרגול, אתה נרשמים למנה, ובמנה הזאת כבר יש לי תרגול מסוים ספציפי שאני מקבל. השיעור בדרך כלל בהנדסות יותר קטנות, השיעור הוא לכולם ביחד, לפחות בהנדסת תעשייה וניהול, בחשמל זה כבר פחות ככה. מבחינת הקורסים, החובה, אז הבידינג זה משתנה. שוב, אם בחשמל, נגיד, יש הרבה מאוד סטודנטים, אז אני יכול לשנות את קורסי חובה, מאותם קורסי חובה, אבל המרצים השתנו והזמנים השתנו. אם אני מסתכל שוב על תעשייה וניהול, בתכלס מה שיהיה לי זה נטו מנה אחת, שתי מנות שרק התרגול משתנה, אבל ההרצאה היא אותו דבר. נראה לי שזה בערך הכל. לגבי להישאר בידיים ריקות, אי אפשר להישאר בידיים ריקות, בסוף יהיה לכם מנה בוודאות, יש לכם מקצה ראשון, אם לא קיבלתם את המנה שלכם, במקצה השני יהיו אופציות למנות אחר, לאותן מנות, מה שישאר מקום, אם לא נשאר מקום, אתם תקבלו איזושהי מנה כללית, כאילו המנה שהכי פחות בחרו בה, לא יקרה מצב שתתקעו בלי קורסים. לגבי קורסי אנגלית, אני פחות יודע לנו. אז אני על קורסי האנגלית, אני מבינה שמי ששואל מתכוון לקורסים של היחידה לשפות, לצורך פטור. בהנדסה ניתן להגיע לרמת הפטור עד תום הסמסטר השלישי, אנחנו ממליצים מאוד לסיים את זה בשנה ראשונה, יש חומר באנגלית, גם עדיף לסיים כמה שיותר מהר. נרשמים דרך היחידה לשפות זרות, נרשמים כרגע רק לסמסטר א', כי יש כאלה שיש להם קורס מתקדמים ב', שזה הרמה הכי, כאילו זה היה לפני הפטור, מי שיש לו א' צריך לעבור קודם את א' לפני שהוא יוכל את ב', כל הפרטים נמצאים באתר של היחידה לשפות. הבידינג נסגר ב-11 לספטמבר בשעה 10 בבוקר, עד אז אתם יכולים להיכנס לעשות מה שאתם רוצים, מרגע סגירת הבידינג מתחיל העיבוד של זה, זה לא כל הקודם זוכה. רישום למנות צריך לחלק חוץ מחשמל, שוב שזה סמסטר, נרשמים רק לסמסטר א', צריך לחלק את הנקודות בין סמסטר א' לבין סמסטר ב'. מי שלא ישים נקודות על מנה פשוט לא יקבל שום דבר, זה הכוונה, כמו שהוא אמר, נשאר עם ידיים ריקות. לגבי הבידינג, אז כן צריך לעשות בידינג על קורסים, גם אם זה מופע יחיד, לא חייב להשקיע שם את כל הנקודות, אפשר לשים רק נקודה אחת, אבל כשאתם מוכרים בבידינג צריך לבחור גם את הקורסים וגם את התרגולים. ועוד התייחסות אחת לגבי המבחנים, ורדה תקני אותי אם אני טועה, אבל לוח המבחנים מופיע באתר הפקולטה, כל אחד לפי האתר של המגמה שלו, אבל הוא מופיע בחלק של האידיון, בחלק של האידיון מופיע לכם הכל, כאילו ברגע שאתם נכנסים לאתר הפקולטה סטודנטים, בצד שמאל יש לכם ידיון, שם נמצאות כל תוכניות הלימודים, כל הפירוט של הקורסים, איך בנוי כל סמסטר, לוח הבחינות, כל מה שאתם צריכים לדעת. מה עוד פה שאלו? יש פה שאלה, איך הם יכולים לדעת מה רמת האנגלית שלהם? זה בהודעת קבלה. אני חושב שצריך לדבר רגע על האנגלית, אם מישהו פה יודע לענות על זה כמו שצריך, מבחינת הבידינג לאנגלית, ומבחינת פטורים מקורסים, אני רק אגיד שנייה, אם יש לי פטור מקורס, זה לא משנה כלום, אני עדיין לוקח את המנה קומפלט כמו שהיא, ואז יכול להיות שבמקום חמישה קורסים יהיו לי רק שלושה מהם, ואחר כך אפשר לפנות במערכת הפניות ששלחו פה, יכול לפנות אולי למזכירות, אני יכול לבקש להוסיף קורסים משנה הבאה, לראות אם יש לי את הנושא קדם. זה דבר פרטני, אבל המערכת של הבידינג היא עדיין אותו דבר מבחינת המנות. לא, מישהו שאל, הנקודות שיש לכם במדעים דיגיטליים, המאה זה של הנדסה, על כל חוג מקבלים את הנקודות בנפרד. עמית, הם שואלים איך עושים את הדו-חוגי יחד, אז אני לא בטוחה שאני מבינה מה הכוונה בשאלה, אבל אני אסביר. כשנכנסים לבידינג יש אפשרות לבחור מדעים להייטק וניהול, אז לוחצים על זה, ואז נפתחות האפשרויות לכל הקורסים.
אם אני זוכרת נכון, שנה שעברה זה היה עושים למדעים להייטק, ואז עושים לניהול. אז ברגע שאתם נכנסים למדעים להייטק, כל הנקודות שמופיעות לכם זה רק למדעים להייטק. אז להשתמש בזה, ואחרי זה לעשות לניהול. עכשיו לגבי... כל חוג אחר, כן? לא רק ניהול. לגבי חשמל, חשמל פיזיקה וחשמל מחשבים, עושים בידינג רק לסמסטר א'. לגבי פיזיקה, עד כמה שאני זוכרת, זה אפילו לא מנה, יש לכם, מי שלומד חשמל פיזיקה, יש לו רק קורס אחד בהנדסה בסמסטר א', חשמל מחשבים, ייתכן ויש רק מנה אחת. במנות אתם לא יכולים לבחור, כאילו אין לכם מה לבחור לפי מועדי המבחנים, כי מועדי המבחנים הם לפי השיעור, אז כל הבחינות מתקיימות באותו יום, באותה שעה, לכל קבוצות השיעור, שהם באותו קורס. אז המנות ממש מסדרות לכם כבר את המערכת. ברגע שאתם מקבלים מנה, הכל מסודר, השיעור מותאם לתרגיל, וכל היתר מותאם אחד לשני. מי שנרשם למנה לא יכול לבטל ולרשם במקצה השני. רישום למנה נעשה פעם אחת בלבד. אנחנו נחזור על תהליך הבידינג רגע, חייתי ששאלו על זה. בשלב הראשון, קודם כל, אני עכשיו, חוץ מחשמל, אני מפריד חשמל. חשמל יכול לבחור את המנות שלהם לפי סדר, מדרגים 1, 2, 3, 4, עושים הבא, שמים את כל הנקודות שלהם על האופציה הראשונה והם מסודרים. שאר ההנדסות, אני מקבל מנות שהן גם מסמסטר א' וגם מסמסטר ב'. זאת אומרת, אני צריך לעשות ביניהם איזשהו שפל, אני צריך לשים עכשיו דירוג, שהדירוג הזה הוא סמסטר א', סמסטר ב', אני יכול להגיד, לשים את כל המנות של סמסטר א' אחת אחרי השנייה, או שאני יכול לשים סמסטר א', ב', א', לפי מה שחשוב לי. זאת אומרת, זה איזשהו משחק כזה שקשה להגיד איך כדאי לעשות אותו, אבל בפועל אני אסדר את כל המנות לכל השנה, ואז אני אחלק אליה נקודות. כשאני אחלק את הנקודות, אני אשים נטו נקודות על המנה הראשונה שלי מסמסטר א', ועל המנה הראשונה שלי מסמסטר ב'. אחר כך אם אני לא אקבל אותה, הנקודות האלה ירדו למטה. מה שחשוב זה שאני לא אשים נקודות חלק על מנה אחת מסמסטר א', וחלק על מנה אחרת מסמסטר א', כי בעצם אני שורף נקודות, במקום לשים את כל הנקודות שלי לסיכוי יותר גבוה. ואז אחר כך, אחרי שבחרתי את הסדר של המנות האלה, זאת אומרת, אני החלטתי סדר של מנות שהוא לצערי מאוד קצת מסובך, יכול להיות שאני אבחר לשים א', ב', א', ב', א', ב', ואז שאני אחליט את הנקודות, אם לא קיבלתי את האופציה הראשונה שלי, זה ירד לאופציה שלי, ירד לאופציה שלישית. יכול להיות שאני עדיף לשים 70 נקודות על האופציה הראשונה, שזה מנה מסמסטר א', ו-30 נקודות על האופציה הרביעית שלי, שזאת מנה מסמסטר ב' בכלל. ככה אני מבטיח שיהיה לי 70 נקודות על סמסטר א' בוודאות, אם אני לא אקבל, זה ילך לאופציות השנייה, השלישית, הרביעית שלי. כאן לגבי 30 נקודות, זה ירד אחד אחרי השני. איך לעשות בתכלס, איך לסדר את הסדר הזה? זה באמת הרבה שיקולים אישיים של האם אני מעדיף באמת להתחיל בבוקר, אם אני מעדיף להתחיל מאוחר יותר, יותר חשוב לי סמסטר א' או סמסטר ב'. זה הרבה שיקולים אישיים שקצת קשה להגיד באוויר, ואתם צריכים לשבת עם החונך שלכם, לשבת עם מי שיקר לכם ולהחליט איך אתם רוצים לנסות לאמר. בפועל, אם תשימו 100 נקודות, תקבלו משהו בוודאות, מעל 50 כנראה שתקבלו אותו, ומתחת לזה, אם זה לא משהו מבוקש, אז סיכויים גבוהים, אני מקווה. יש לי משהו נוסף להגיד. במדעים להייטק, אם יש התנגשות בשיעורים ותרגילים, אז תבחרו שיעורים ותרגילים אחרים. לא יכול להיות שתהיה התנגשות. אם אין שום אפשרות לסדר את המערכת בצורה שלא תהיה התנגשות, אז יש בעיה ותפנו למזכירות, למרות שלא קרה לי. לוח הבחינות הוא זה שאלה שחוזרת על עצמה כמה פעמים. לוח הבחינות, הבחינה, היא אותה בחינה לכל הקורס. אז זה לא משנה באיזה מנה קיבלתם עכשיו. המנה היא בעצם מערכת שעות, זה כאילו אנחנו עושים לכם מערכת מובנית, כדי שבדיוק לסיבה שמישהו שאל אם אין חפיפות. המנות מונעות חפיפה, אנחנו יודעים בדיוק מתי השיעור, ומתי התרגיל שמתאים לו, מתי התרגיל ושיעור של קורס אחר. לאחר סיום הבידינג, סיום המקצה השני, מערכת השעות עולה לכם למידע האישי לתלמיד. שם אתם רואים כבר את הקורסים, לא לפי המנה, אלא לפי מערכת שעות רגילה. יופיעו לכם קורסים, שיעור, תרגיל, לא יודע אם יש מעבדות גם, או... זה הכל מופיע בצורה רגילה לחלוטין, לא בצורת מנה. ורדה, יש פה שאלה לגבי קורסי תוכן באנגלית. אני מניחה שהכוונה לקורסים שפשוט מועברים בשפה האנגלית. את רוצה לצאת על זה התייחסות?
כן, על פי החלטת מלאג, כל תלמידי תואר ראשון מחויבים בתואר בשני קורסים באנגלית. יש לנו קורסים באנגלית, הם מסומנים גם באנגלית, כאשר אתם נכנסים למערכת לקורס, כאילו שאתם מבקשים את המידע על הקורס, אתם רואים שהוא גם מסומן בשפה האנגלית. בדרך כלל זה לא קורסים של שנה א', זה קורסים יותר מתקדמים. אם אני לא טועה, רק בהנדסה מכנית, יש הקורס מבוא להנדסה מכנית, הוא מועבר באנגלית, כי זה קורס סוג של הרצאות, גם על זה תקבלו הסבר יותר מפורט בכנס שנה א'. הפרונטלי. אני אחזור שוב על מה שאור אמר. אני אשמח לשאול את מישהו שאל, אם יש לו פה רק מנה אחת, אני לא יודע, זה קורה? יכול להיות שבחשמל מחשבים יש מנה אחת, כאילו הנדסת מחשבים זה נקרא. החל מה, אני מגמגם קצת כי החל מהשנה קיבלנו אישור לשינוי התואר להנדסת מחשבים, אז... מי שיש להם פטורים ולא צריכים את כל הקורסים במנה, נרשמים למנה, צריך ליצור קשר עם מזכירות הסטודנטים דרך מערכת הפניות, ולבקש מהם לתאם איתם את המערכת, כי זה מערכת שונה קצת. השתתפות בנבחרת הספורט של האוניברסיטה ושירות מילואים, אני לא יודעת בדיוק כמה ימים, וגם נבחרת הספורט זה עובר בדיקה בדיקנת הסטודנטים, יכול להקנות פטור של שעתיים מקורסי שאר רוח, אפשר לבדוק את זה מול דיקנת הסטודנטים או מול שאר רוח, גם הם יודעים לבדוק את זה. לדעת להסביר את ה... יש פה המון שאלות על קורסי אנגלית, לדעת לתת את זה, להסביר על הבידינג, איך הוא עובד, סמסטריאלי, איך בדיוק אני באמת לא יודע... אז שוב, קורסי אנגלית, אם מדברים על קורסים לרמת הפטור, הם נעשים דרך היחידה לשפות זרות, כל הפרטים לגבי הקורסים מופיעים באתר של היחידה, גם איך הרישום נעשה דרך המידע האישי, הקישור הוא שם. הם לא אמורים, כאילו יש קורסים שלא חופפים לקורסים של הנדסה, אז אתם יודעים מה המערכת שיש לכם, ולפי זה אתם בוחרים את הקורסים של אנגלית. מי שיש לו פטור באנגלית לא צריך להירשם לקורסים של היחידה לשפות זרות, כן צריך במהלך התואר ללמוד שני קורסים לפחות בשפה האנגלית. שאלה לגבי המקצוע שאני מצטער, פשוט קשה קצת לתפוס את כל השאלות. כן, זה עובד. לא, אני מצטער. המקצוע השני, איך שהוא עובד. המקצוע הראשון, אני שמתי מספר נקודות מסוים. קיבלתי, לא קיבלתי, בסוף התמלו המכסות של חלק מהקבוצות, חלק נשארו עדיין ריקות. אני מגיע למקצוע השני, יישארו עדיין דברים שיש להם מקום. אם נשאר עדיין מקום, אני לא משנה את הנקודות שלי, זה לא עובד ככה, אני עושה בידינג חדש בעצם. זאת אומרת, אני מקבל נקודות חדשות ואני יכול עכשיו לנסות מנה אחרת, זה העניין, אבל רק רגע, לא, אור, זהו, אני אתקן, במנות, מי שנרשם בניגוד, כי אתה כבר עם הקורסים הבודדים. סליחה. אור שכח את שנה א', מי שכתבנו לכם את זה גם במייל, וזה מודגש, מי שנרשם למנה במקצה הראשון, לא יכול יותר להירשם למנה במקצה השני. אי אפשר לבטל ולרשם אליה מחדש. חשמל ופיזיקה צריך לעשות בידינג לכל השנה, אבל רק לסמסטר א'? סמסטר א', חשמל, הנדסת מחשבים וחשמל פיזיקה, זה בידינג לסמסטר א' בלבד. ואני אגיד, אמרו פה על הנדסת חומרים, יש אופציה של מנה אחת לכל סמסטר. יכול להיות. אם יש רק מנה אחת לכל סמסטר, בעצם מערכת הבידינג לא רלוונטית לכם. שימו סתם נקודות ואתם חייבים לקבל אותה, זה מה שאתם יכולים לקבל. כן, ותקבלו אותה. מה הולכת הטווח שעות של הימי אוריינטציה? מה זה? לא שמעתי. מה הולך להיות טווח השעות של הימי אוריינטציה? אם יש לך נקודה. אתם תקבלו על זה הודעה מסודרת. כמו שאמרתי, אני מניחה שכבר מיום ראשון התחילו לצאת הודעות. אני כן אגיד שהיום הראשון הוא חשוב לכם, זה היום שאתם נפגשים עם הפקולטה, עם כל מה שקשור לפקולטה, תקבלו מידע על כל מה שהכי חשוב לכם,
אנחנו נתחיל בשעה 9, שזה סוג של קבלת פנים, הכנס עצמו מתחיל 9:30, ואחר כך, אם אני זוכרת נכון, לפחות עד 2, אתם איתנו, עם, שוב, עם המזכירות, עם הסגל, עם סטודנטים, עם צועדים יחד, זה ממש יום מלא של פעילות של, של הפקולטה. אני גם רוצה רגע לשנדד, יש פה עניין עם הקורסים באנגלית. יש הפרדה, יש שני דברים של קורסים באנגלית. יש לי את הקורסים שאני חייב כאילו לדעת אנגלית, זאת אומרת, אם אין לי פטור באנגלית, אני חייב לעשות איזשהו אנגלית. מתקדמים א', מתקדמים ב', אני לא סבור בדיוק על הפרטים של זה. יש את הקורס האנגלית האלה. מעבר לזה, יש קורסים שאני חייב לעשות שהם קורסים שמועברים באנגלית, שזה לא קשור, אי אפשר לקבל מזה פטור, כולם עושים את זה. בפועל לכם זה לא רלוונטי וזה לא מעניין, אתם בוחרים מנות והקורסים שלכם בנויים. אם יש לכם פטור מאנגלית, אתם מבחינתכם מתעלמים כרגע מהקיום של קורסי חובה בשפה האנגלית. מבחינת קורסים שאני חייב בדרגת אנגלית, זה כבר היבדים נפרד, שוב ורדה אמרה שיש את כל פרטים באנטה. עוד דבר, רשמו פה הגיוני שיש קורסים כמו שפת תכנות שחוזרת על עצמה פעמיים, אותו יום ואותה שעה. כן, זה הגיוני, יכול להיות שיש מתרגלים שיש סגל שונה. הגיוני שיהיה לי את אותם זמנים. לגבי השער רוח, כרגע בידינג אין לשער רוח בסמסטר הזה לשנה, אז נכון, רק מהמשך השנה, רק משנה הבאה. ואנחנו, שוב אמרתי, אנחנו לא ממליצים בשנה א', אז סביר להניח שגם לא הכניסו את זה לבידינג של שנה א'. יש לכם 4 שנים לסיים את זה, וצריך רק 3 קורסים. לגבי מישהו שאלה אם אפשר לשנות שיעור במנה, לא, אי אפשר, המנות הן מורכבות כמו שהן, קיבלת המנה, זה מה שאתה תקוע איתו עד סוף הסמסטר או עד סוף השנה, המנות, זה מה יש, אי אפשר לשחק בהן ימינה שמאלה, אלא אם כן יש קורסים מסוימים שצריך, עשיתם כבר, יש לכם טוב, אתם לוקחים קורסים משנים אחרות, אבל זה מקרה פרטני, לא נכנסים לחלק מהמנה הזאת, לחלק מהמנה השנייה. ורדה, בחוג דו-חוגי, כאילו נגיד מדעים להייטק בשילוב של משהו, אם ימי האוריינטציה מתנגשים, מה הם אמורים לעשות? יש פה שאלה. להחליט לאיפה הם מעדיפים להגיע עם הכנס. סביר להניח כי הכנס הוא, עד כמה שאני יודעת, לכל האוניברסיטה קברו באותם שעות, אז זה להחליט למי מעדיפים ללכת. חוץ מהכנס יש עוד פעילויות, אז מקסימום בפעילויות יוכלו גם לקבל מידע. ויש את העניין הזה שבתחילת הבידינג צריך להציר על כמות השס שמתכננים לקחת. אלה של חשמל, אז תכתבו, מספיק שתכתבו אפילו 2 או 4 כדי שזה ייתן לכם לעבור מסך, כי שכר לימוד מסתכל על זה, אז אם תכתבו יותר מדי שעות, ברגע שתעשו את הרישום לסמסטר ב', שכר לימוד משתנה. אז מספיק, באמת מספיק לכתוב 2 או 4, כי אתם תלמדו יותר מ-4 שעות בסמסטר ב'. רגע, שוב, אם אתם שואלים שאלות, תגידו גם מאיזה חוג אתם, כי יש פה שאלות שאני לא יודע להגיד, איך אני בוחר את קורסי הבחירה במנות, זה לא דבר שקיים, אולי במדעים לייטק כן, אבל חשוב שתגידו מאין הגעתם. במנות אין קורסי בחירה, שנה א' בהנדסה, כל הקורסים הם קורסי חובה, גם בשנה ב'. מי שעובר, מגיע לרמת הפטור באנגלית ונרשם לקורס, יכול לבטל את הרישום לקורס. ואם נסגר כבר הביטול דרך האינטרנט, אז תמיד אפשר לפנות למזכירות של היחידה. בסמסטר ב', מי שיעשה כל החשמלים שיעשו בידינג בסמסטר ב', מקבלים בסמסטר ב' את כל הנקודות מחדש. גם במקצה השני, טוב, זה לא רלוונטי לכם, אבל שתדעו לאבא, שבמקצה השני מקבלים שוב את כל הנקודות מחדש. אני רוצה רגע להגיד, באחת המנות בחשמל יש שני שיעורים חופפים, הגיוני נשמע מוזר. כן, זה לא נשמע הגיוני. במקרה נרשמתי לקורסים, ולאחר מכן צריכתי לקבל פטור של אחד מהקורסים, אני צריך לעשות משהו מיוחד בקשר לבידינג של המקצה השני, לא, אבל אם כבר שילמת עליהם, אז יכול להיות שבדיעבד יהיה איזה סיכוי כזה ממש בסינון. אגב, זה לגבי מה שברת על מלא חשמל,
כשאני מתחיל את ה... כשאני נכנס לחשמל, שואלים אותי, האם כמה שעות אני מתחייב לעשות סמסטר הבא? שמים מספר הערכה גסה, וזה נטו ישנה את שכר הלימוד, יכול להיות שבסמסטר ב' יגיעו לכם, אוקיי, עשיתם יותר שעות, בואו תשלמו יותר, או להפך, עשיתם יותר מדי שעות, ועשיתם מעט מדי שעות, ויתנו לכם זיכוי לסמסטר הבא. סורי, ורדה. דברי, אני אגיד, כי זה שוב באנגלית. לגבי אנשי קשר בכל מיני חוגים ומגמות, תסתכלו באתר הפקולטה, זה כתוב ממש ממש ברור, גם איך פונים למזכירות, וגם כל אנשי קשר שאתם צריכים. לגבי פניות, אנחנו ממש מקפידים לפנות, שתפנו דרך מערכת הפניות. מערכת הפניות יודעת לנתב את הפניות למזכירה, שאליה זה צריך להגיע, זה לא מסתובב ברחבי הפקולטה או אני לא יודעת איפה, ויש לנו מעקב, אנחנו רואים את התשובות ומקבלים תשובות יחסית מהר מאוד. לגבי, אני חוזרת שוב לקורסי האנגלית במהלך התואר, כי זה גם חוזר על עצמו. קורסי האנגלית הם חלק מתוכנית הלימודים הרגילה של התואר, פשוט קורסים שניתנים ברמה, בשפה האנגלית. בחלק מתוכניות הלימוד זה יכול להיות גם קורס חובה, כדי שיאפשר לכל התלמידים ללמוד, ללמוד אותו ביחד, ולא שכל אחד יתחיל לחפש עוד קורס באנגלית. בחלק זה רק קורסי בחירה, בחלק זה שוב קורס חובה וקורסי בחירה, אז לא תהיה לכם בעיה לעמוד בתנאי הזה, אתם לא שנה ראשונה. מי שלומד הנדסה מכנית, בתור הכפול בהנדסה מכנית וכדור הארץ בדגש סביבה, עושה רישום אצלנו לקורסים שלנו, אמנה, אמנות, לא זוכרת מה יש, ורישום נפרד בחלק של מדעים מדויקים בסביבה, או שזה נקרא היום. לגבי רמת תור באנגלית, מישהו שאל לגבי מבחן אמירם במהלך השנה, אז יש זמן מסוים שאפשר לעשות מבחן אמירם ולעדכן את רמת האנגלית, צריך לראות שלא חורגים בזמנים, ולפי המבחן האחרון זה אמור להתעדכן רמת האנגלית, ובהתאם לזה כמה קורסים צריך לקחת. כמה דברים? שוב, חוזרים פה על זה שבשמל יש שני שיעורים חופפים, לדבר עם המזכירות על זה, אני לא יודע, לפנות למערכת הפניות בעצם. שאלו פה שוב, יש 7 אמנות לדרג בכל סמסטר. עדיף לשים את כל הנקודות בכל סמסטר במנה המועדפת ביותר, ולסמן דירוג לכל סמסטר מ-1 עד 7, או לעשות, בעצם זאת השאלה. אני יכול או להגיד, אני מסמן את כל סמסטר א' 1 עד 7, ואת סמסטר ב' 1 עד 8 עד 14, ולשים 70 נקודות על ראשון בסמסטר א' ו-30 נקודות על ראשון בסמסטר ב'. בעצם ככה אני מבטיח שיהיה לי בטוח 70 נקודות בסמסטר א', 30 בסמסטר ב'. יכול להיות שזה לא הדבר החכם בשבילי, יכול להיות שסמסטר א' קריטי לי מערכת ספציפית, אם אני לא מקבל אותה אולי לאחרות לא כאלה משנות לי. יכול להיות שאני אסתכל, אני אגיד, אוקיי, המערכת עוד קריטית, אני אשים אליה 70, אם אני לא מקבל אותה, זה כבר מה שאני אקבל, זה סבבה, ואז אני יכול להגיד, טוב, כל הבאים של סמסטר א' אני אשים בתחתית. ואז 70 נקודות האלה עברו לסמסטר ב', אם לא קיבלת את המערכת של סמסטר א', יכול להיות שעכשיו אני בוודאות אקבל את סמסטר ב', כי יהיה לי פתאום 100 נקודות שם. שוב, זה משחק שבאמת צריך לחשוב עליו הרבה, זה לא מורכב, אבל נטו זה משחק כזה. האם אני מעדיף לשים את 90 נקודות האלה בוודאות בסמסטר א', או שאולי לא קריטי לי כל כך בין המנות ה-4, 5, 6 שלי, לא כזה אכפת לי. אולי עדיף לשים את זה ביחד בסמסטר ב'. פשוט צריך לשים לב, אם קיבלתי את המנה שאני רוצה, הנקודות שהיו שם נעלמות בעצם, אם לא קיבלתי אותה, הנקודות האלה עוברות לדבר הבא שנדורג אצלך. לגבי מי שהתקבל הנדסה ורוח, מי שהתקבל לתוכנית הזאת עושה רישום רגיל אצלנו בפקולטה למנה, הרישום לקורסים של רוח נעשה באופן ידני על ידי מזכירות מזכירה של התוכנית במדעי הרוח. אתם לומדים שני קורסים בסמסטר א', שניים בב', זה קורסים מובנים שאמורים להיות מותאמים למערכת שלנו, אם במקרה באיזה מגמה יש בעיה, מוצאים לזה פתרון. מה שחשוב זה להירשם לקורסים שלנו קודם. טוב, אני מבקש לרשום בבקשה את התואר שלכם, כשאתם שואלים שאלה אחרת, אני באמת לא יודע לענות כמו שצריך. ועוד בבקשה, תקשיבו לתשובות, בגלל שהשאלות פה פשוט חוזרות על עצמם כל הזמן.
פניות למזכירות דרך מערכת הפניות. אנגלית... אני רוצה להגיד, הכוונה במכסה, כשאני מסתכל על מנה ואני רואה מכסה 60, זה אומר שיש שם 60 מקומות. בפועל זה אומר, אם אני מה-60 ששמו את זה הכי הרבה נקודות בבידינג, אני אקבל את זה. אם פחות, אז פחות. בפועל אני רואה שיש יותר מקום במנה, או בקורס, או מה שלא יהיה, יש לי מכסה יותר גדולה, יותר סיכוי שאני אקבל את זה. אם יש מכסה של שני אנשים, כנראה שיהיה לי תחרות מאוד גבוהה את זה, ואני צריך לשים את זה הרבה נקודות. במערכת המנות זה לא מאוד קריטי, כי אני חושב שברוב התארים לפחות המנות הן באותו גודל, אז המכסה היא לא מאוד משמעותית כרגע. מבחינת לקבל מידע מסטודנטים משנים קודמות. אז קודם כל אני חושב שכבר פנו אליכם החונכים שלכם, נראה לי שווה גם לחכות אולי, לא, את האמת מוחמד, החונכים פנו אליכם, תשאלו אותם בחזרה, אולי הם יכולים לפנות אתכם למישהו, אולי הם יכולים לעזור לכם בעצמם, כאילו זה העבודה שלהם. מעבר לזה, אולי לשאול באוניברסיטת תל אביב, צריכים משהו, ראיתי שיש הרבה אנשים שעושים את זה, אבל אין איזה דרך ספציפית לפנות לאנשים מעליכם בשנתונים. אם יש מישהו שבונה לעצמו מערכת לא לפי התוכנית המומלצת, אני לא יודעת איך זה בחוגים אחרים, אני מדברת על מדעים להייטק, אז צריך לשים לב לדרישות קדם של אותו קורס. יכול להיות שאם אתם מוכרים לדחות קורס אחד, אתם חושבים שזה איזו החלטה תמימה, אז יכול להיות שזה יגרור עוד דחייה של עוד קורסים. אז שימו לב שאתם לא מגיעים למצב שאתם פורסים את התואר בלי להתכוון. יכול להיות שיש הבדלים בשמות המרצים והמתרגלים בין העליון לבידינג. הגיוני? מה זה, מה זה? אני נראה לי... יכול להיות שיש הבדלים בשמות המרצים והמתרגלים בין העליון לבידינג. אולי? לא אמור להיות, אבל נעשו שינויים... לא אמור להיות. המערכת מעודכנת, הבידינג מעודכן מהמערכת האוניברסיטאית, נלקח מאותו מקור נתונים, נשמע לי מאוד מוזר. המון שאלות, אבל יש הבדל מהבידינג. עד מתי אפשר לעשות את האמירה? בידינג. רוצה להגיד מה שבאת להגיד? שיכול להיות שיש הבדל בין הבידית לבין ה... לא, אמרתי שיכול להיות, אני לא יודעת אם מדברים על הבידית, כי הבידית יכול לא להיות מותקן פיקס. הבידית זה מערכת חיצונית, יש מצב שהיא לא תתעדכן. לגבי לוח מבחנים בדו-חוגי, יכול להיות שיש התנגשות בין מדעים להייטק לחשבונאות או לניהול או כל חוג אחר. זה קורה, אין מה לעשות. אם זה קורה, אז אתם תהיו זכאים למועד מיוחד באחד מה שלא תיגשו, וכן מומלץ לדבר על זה עם המזכירות לידע ולבקש מועד מיוחד. המועד המיוחד לא חייב להיות באותו סמסטר, הוא יכול להיות גם סמסטר אחר, או שנה אחרת, אבל כדאי לוודא את זה מראש. אני חוזרת רגע לימי האוריינטציה. ימי האוריינטציה לא יוקלטו, הם יהיו אך ורק פיזית בקמפוס. זה סוג, חוץ מהמפגש הראשון, כל המפגשים הם מאוד אינטראקטיביים, עם כל מיני פעילויות, אין שום אפשרות להקליט את הדבר הזה. הכוונה של הימים האלה, שתכירו אחד את השני, את החברים שלכם, לפני תחילת הלימודים, בגלל זה זה נעשה 3 ימים לפני תחילת הסמסטר, מתוך הנחה שכבר אחרי החגים וכולם כבר מתחילים להגיע לארץ. אנחנו ממש רוצים ומקווים שתיצרו את הקשרים, הלימודים בהנדסה, זה דברים שאנחנו מדברים בכנס, הלימודים בהנדסה הם לא קלים, מאוד חשוב התמיכה החברתית, אתם... מי שילמד איתכם, זה החברים שלכם, אור, עמית, תקנו אותי, זה בעצם חברים לכל החיים. בדרך כלל נוצרים, נוצרות חברויות, זה הנטוורקינג שלכם לאחר כך, ועוד. אתם די תשרצו מה שנקרא במסדרונות הפקולטה באיזשהו שלב. לא נותנים פה זמן לנשום, זה כל החיים שלכם, שכחו מהחברים מהבית, רק החברים מהלימודים נשארים. אבל החיוך גם נשאר אחרי 4 שנים, שזה נחמד. חיוך, זוגות, מה אתם רוצים לעשות? במערכת השעות אין מיקום לחלק מהקבוצות בחלק מהקורסים. איך יודע איפה זה מתקיים? יכול להיות שעדיין אין. זה בסדר, זה טבעי, נרשמים לפי הזמנים. זה לא קריטי, זה בפועל באותם 5, אולי 6 בניינים, זה לא משנה, אתם תגיעו לאותה אוניברסיטה, זה אולי כיתה לפה, בניין שם.
אנחנו יודעים שאין עוד, אין שיבוץ חדרים סופי, גם כשיש, גם כשאתם רואים שיבוץ חדר, הוא יכול להשתנות במהלך השבוע, עד סוף השבועיים הראשונים של הסמסטר. אנחנו מאוד דינמיים בנושא הזה. מה עוד? את יודעת להגיד את הזמן המקסימלי של מבחן המדם, ששאלו את זה פה המון המון המון. אור, אני לא שומעת. לגבי זמן מקסימלי למבחן המירם, אני חושבת שכדאי להסתכל באתר של היחידה ללימוד שפות, זה משתנה מפקולטה לפקולטה, אם אני זוכרת נכון, אני מקווה שדברים לא השתנו, אז צריך ללכת על המחמיר יותר ולהסתכל באתר ללימודי שפות. תזכרו שאתם חייבים להגיע לרמת פטור גג עד תום הסמסטר השלישי ללימודים, אז שלא יהיה מצב שתתחילו סמסטר א' של שנה ב' ורק אז תתחילו לטפל באמירם, כי אז זה קצת בעייתי, אם אתם לא מגיעים לרמת פטור. איפה רואים את פרישות הקדם של כל קורס? כשנכנסים... זה לא צריך להדאיג אתכם, זה לא צריך שנה לפני. לא, זה כן צריך להדאיג את מי שרוצה לדחות קורסים. פשוט צריך להיכנס לקורס ולראות מה הדרישות קדם שלו. זה מופיע בידיון, כל הרשימה של הקורסים, ואם לוחצים על הקורס אז יש את הפרטים. טוב, נראה לי שאנחנו מתכנסים לסגירה. אני מקווה שהצלחנו לעלות על כל השאלות. אם יש עוד שאלות, תפנו דרך מערכת הפניות, תקבלו תשובות. עד כמה שאנחנו יודעים, החונכים יצרו קשר כמעט עם כל, עם כולם. אז אם חונך, אם מישהו אין לו כרגע חונך או חונך לא יצר קשר, שוב, תכתבו את זה במערכת הפניות, אנחנו מעבירים את זה לצועדים יחד. והם דואגים לזה. והשאלה האחרונה שעוד זה, יש חפיפה בין מעבדה למכנית, כמה שידוע לי, אין חפיפות, אנחנו בודקים את זה בשבע עיניים, תעבירו שאלה במערכת הפניות, תבדקו את זה, ושיהיה לכולכם בהצלחה, ונתראה בעשירי לעשירי. בהצלחה לכולם. ושנה טובה.